baby. היי חברים, רוצים לנסוע איתי? קדימה! זיכרון יכול להתאים להם. אולי נספור אותם. אחד, שניים, אחד. רגע, אי אפשר ככה. קופים יקרים, נא לעמוד בשקט. אני מנסה לספור אתכם. או, ככה יותר טוב. אחד, שניים, שלושה. איזה קרון יכול להתאים להם? אחד, שניים, שלושה. שלושה מושבים ושלושה קופים. כל הקופים מוזמנים לעלות לקרון האדום. אחד, שניים, שלושה. ראיתם? מתאים בדיוק. יוצאים לדרך. אוי, הקרון קטן מדי. צריך קרון גדול יותר. בואו נראה אם יש לי משהו מתאים. היי, צבי, חכה רגע. הנה, נעשה את הקרון הסגול. הוא גדול. הקרון הסגול מתאים. אחת, שתיים, שלוש. דו, דו. אבזה, מה קרה? שכחת משהו ששייך לטוב.
תדאגי, אבזה. בואי נחפש בקרון הצהוב. טוטו. כובע, זה מה ששכח. כמובן, כובע לא שייך לטוב. אולי המשקפיים? דווקא מתאימים לך, אבל הם לא שייכים לטוב. מקלות טיפוף. זה מה ששכחת. נהדר. המקלות מתאימים. להתראות, אבזה. להתראות, חברים שלי. להתראות מחר. ¡Oh, miren! ¡Es Baby TV! ¡Cablú, bimchiot, capay, met Baby! ¡Vamos, fa, shel Baby! אתם רוצים לגלות מה מסתתר בקלפים של בייבי? בואו נהפוך את הקלפים! מי מאיר בלילה את השמיים באורו הבהיר? טו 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 טו! בשמי הלילה הם נוצצים. הכוכבים! הרבה כוכבים! לפעמים הם מורידים גשם. אני יודעת, אני יודעת. אוי, שכחתי. Vámonos.